מה שלומכם? מה שלומכם? מעולה, שלום, נעים מאוד. אני מאוד מאוד שמח להיות כאן הערב, זה כבוד גדול. אני כמעט התחלתי להופעה היום מרוב התרגשות. אני הייתי שעה וחצי בטלפון עם שירות לקוחות. אחד המשפטים שאני הכי לא אוהב, משפט שאני ממש מרגיש שמזלזלים באינטליגנציה שלי, זה המשפט שלום, הגעתם לשירות לקוחות? אנו עסוקים כרגע בפניות קודמות, שקר? שיחתכם חשובה לנו, שקר? אנא המתינו ותענו בהקדם, שקר? אחרי זה מגיע המשפט שאמור לתת לך תקווה בחיים, מיקומך בתור 3 שנים. למה קוראים לזה שירות לקוחות? הם עושים הכל כדי לא לדבר איתך. שלב ראשון, שלב השפות. לעברית, אנא הגישו 1. לפנות שאין אינפורמציה לרוסו מזיקר. נשמי תדווה. לינור ערבי היה לה עוד רוב תלאטה. For English assistant, please press for all the night, thank you. השלב הבא, המיון הראשוני. הם צריכים לברר עד כמה בכלל הם רוצים לדבר איתך. לקוחות חדשים והצטרפות, הקישו 1. לקוחות קיימים, תלחצו 2 ואלוהים יעזור לכם. אתה בקיש 1, מיד הם עונים. שלום, מדברת רחלי, איך אני יכולה לעזור? רחלי, שלום, אני לקוח שלכם. מצטערת, הגעת בטעות ללקוחות חדשים. אני לא יכולה להיות נחמדה אליך סתם. ואז היא מעבירה אותך לשלב הקש עד שתתייאש. הקש מספר תעודת זהות, מיד אתה מתחיל להקיש, 0-2-5-6-6-3-7-1. כשאתה מגיע לסיום אתה נזכר שאתה לא יודע אם הם רוצים כוכבית או סולמית. דילמה, צומת גדולה בחיים, תמיד אתה מהמר על כוכבית, תמיד זה סולמית. המערכת לא מזהה אותך, אתה לא מזהה את המערכת, עוד הפעם אתה מקיש 0-2-5-6-3-7-1, הפעם אתה חכם, סולמית בסוף, אבל הם גם חכמים, הם רוצים 4 ספרות אחרונות של כרטיס אשראי, מספר טלפון, מספר בבית, מספר חוזה, מספר זרחן, מספר נוסף בלוטו, מספר ילדים, מספר אישי, מספר ראשוני שמתחלק ב-7 בלי שארית, אוקיי. עכשיו הם יודעים מי אתה, עכשיו הם יעשו הכל כדי לא לתת לך שירות, הקרב התחיל, טם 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 בפינה הימנית אתה. אתה רוצה לדבר עם נציג שירות, אתה רוצה לדבר עם בשר ודם. מישהו שתוכל להוציא עליו את כל העצבים. הם רוצים שתדבר עם מכונה. לאיתור סניפים במענה האוטומטי, הקש 1. לתשלומים במענה האוטומטי, הקש 2. סתם לפטפט עם מישהו על החיים במענה האוטומטי, הקש 3. אבל אתה יודע שבתוך הבניין הגדול הזה מתחבא בן אדם. אתה רק לא יודע איפה הוא מתחבא? מאחורי כוכבית 8? כוכבית 9 סולמית? הצלחת להגיע לבן אדם, תמיד זה אותו ריטואל. בהתחלה אתה אומר, אל תתעצבן. אל תצעק, אל תקלל, היא לא אשמה שדופקים אותך כל חודש. ואז בסוף אתה מתעצבן, צועק, מקלל, ואז יוצא לך המשפט, אוקיי, תקשיבי לי טוב, את לא יכולה לעזור לי, תני לי את המנהל. את מי אתה מצפה שיעבירו לך? מנכ"ל סלקום? יושב ראש הדירקטוריון? נוחי דנקנר? אלי שלום, מדבר נוחי, הבנתי שאתה לא מרוצה מהחבילה שלנו. אתה לקוח מאוד חשוב שלי, אני לא יודע מה אני אעשה ביום 140 שקל שלך לחודש. כל האימפריה שלי תתמוטט, יש לי רק בעיה קטנה, אני מאבד את כלל, אבל איך שאני מחזיר את כלל אליי, בוא תביא את החשבונית של 140 שקל שלך לחודש, ונראה מה אפשר לעשות. מה שאני אוהב זה שפעם בשנה, פעם בשנה מגיע רגע הנקמה. כי פעם בשנה רחלי משירות הלקוחות מתקשרת אליך. אין לי שלום מדברת רחלי, רחלי, איך התגעגעתי? לעברית, אנא הקישי 1. לפנות שאין לי אינפורמציה לרוסקה מזקן, נשמיתי תופעה. לילור ערבי היה לה עוד רוב, תלאטה. For English assistant, please press for all of that, thank you. אלי, תקשיב, אנחנו רצינו לשרת אותך, אתה לקוח שלנו. מה את אומרת? אני לקוח שלכם, מה את אומרת? אנא הקישי מספר תעודת זהות, בסיום הקישי כוכבית או סולמית, מה שבא לך, המערכת שלי מזהה הכל. אלי, אנחנו רוצים רגע מספר טלפון בבית, מספר חוזה, מספר צרכן, מספר נוסף בלוטו, מספר ילדים, מספר אישי, ואז היא נשברת. די, זה לא לעניין, תן לי את המנהל. מצטער, אשתי לא בבית. אשתי בבית, אז בואו נדבר עליה קצת. אני נשוי לרומניה, כל מי שנשוי לרומניה, פולניה, מישהי מהז'אנר החם, יודע שאין בזה הומור. אנחנו לפני שהתחתנו, אשתי הלכה להדרכת קלות. הרבנית אמרה לה, תקשיבי, אני מבקשת, אל תשכבי עם בעלך בזמן נידה. הבעיה היא שאני לא רואה כל כך טוב, אשתי לא שומעת כל כך טוב. היא שמעה, אל תשכבי עם בעלך נקודה. עכשיו, אני לפני שהתחתנתי, הזהירו אותי, כולם אמרו לי, אלי תיזהר, אנשים אחרי שהם מתחתנים מפסיקים לעשות סקס. פעם זה היה הפוך, לפני החתונה שמרו, אחרי החתונה התחילו, היום זה הפוך, לפני החתונה, אחרי החתונה, עכשיו זה שטויות, אשתי ואני עושים סקס, אני יודע, זה לא נראה, אנחנו עושים סקס, לא כל יום, אבל כל שני וחמישי, שני בפברואר, חמישי באוגוסט. ועכשיו יש לי מצב רוח טוב, כי אוגוסט היה לא מזמן, זה לא, זה נחמד, זה נחמד. אני מאוד, מאוד אוהב את אשתי, אני טוען שהאישה היא הכוח של הבית. היא הכוח של הבית, ואיפה זה בא לידי ביטוי? זה בא לידי ביטוי בעיקר בארון הבגדים.
מי מסדרת את הארון בדרך כלל? מי מסדרת? האישה. והיא מסדרת את הארון שווה בשווה. האישה מקבלת ארון, הגבר מקבל בגדים. האישה מקבלת מקומות יחסון למעלה, למטה, בצדדים, הגבר מקבל שתי מגירות ושתי מדפים. ותמיד המגירות שלך הכי תחתונות בארון, נכון? לך יותר קל להתכופף. מי קבע שלי יותר קל להתכופף? פעם עשינו תחרות? וגילינו שלי יותר קל להתכופף? היא מקבלת, אצל אשתי יש סדר. יש לה מכנסתיים, 3/4, 4/7, 5 מיניות, 9/10. יש לה בגדים לבית, לעבודה, אצלי הכל מקומט. אם זה... אני מגיע בבוקר, אני מושיט את היד, אם זה מקומט, זה לבית, לא מקומט, זה לעבודה, זה הכל. יש לה סדר במגירה של התחתונים, יש לה תחתונים ליומיום, תחתונים ללילה, חוטיני, לשמלות עם מחשוף. לי, במגירה של התחתונים, יש שני סוגים של תחתונים. תחתונים שהייתי צריך לזרוק מזמן, ותחתונים שאני צריך לזרוק עכשיו. זה הכל. במגירה של הגרביים יש לי סדר. לכולנו יש מגירה של גרביים, נכון? וזה יש היררכיה במגירה של הגרביים. יש גרביים אלגנטיות, יש גרבי ספורט, יש גרביים עם חורים, ויש זוגות בודדים. גרביים שבן הזוג שלהם מת בכביסה. הלך לבלי שוב. אבל אתה אף פעם לא זורק את הזוגות, אתה אומר, לא רוצה לקחת את זה עליי, לא רוצה. אולי יום אחד בן הזוג יגיע, ידפוק במגירה. נעים מאוד. אני מהכביסה של 78. זוכר אותי? כן, בן הזוג שלך פה, בואו תיפגשו ידי בחשיכה. לא רוצה, לא רוצה לקחת את זה עליי. אנחנו שונים, שונים. אישה עומדת מול ארון בגדים ואומרת לי, ממי, אין לי משהו ללבוש. היא מתכוונת שאין לה משהו חדש. גבר אומר, ממי, אין לי משהו ללבוש. הוא מתכוון שאין לו משהו נקי, זה ההבדל. אחת לכמה זמן אשתי באה עם המשפט הבאמת, באמת גאוני, בא לך לבוא, לבחור איתי בגדים. מה זה בא לי? הכי בא לי בעולם, בואי תתקשרי לאימא שלך ונהפוך את זה ליום כיף. את, אני ואימא שלך בקניון, מה? אבל אשתי הכי אוהבת נעליים, באמת, הכי היא אוהבת נעליים. אחת לכמה זמן היא חוזרת עם שקית מלאה זוגות נעליים, תמיד זה אותו משפט, ממי, לא יכולתי להתאפק. אני, כשאני לא יכול להתאפק, אני הולך לשירותים. כשאשתי לא יכולה להתאפק, זה 800-900 שקל. זה בערך ה... זה. אשתי, זה סיפור אמיתי, אשתי התחילה איתי. היא גם תקבור אותי, אבל זה כבר סיפור אחר. זה לא... אבל היום כשאנחנו נשואים, אני מגלה שזה לא מקרי. אשתי בוחרת את הכל. היא בחרה את הווילונות, את הצבע בקיר, את הרהיטים, את פינת האוכל, את השולחן, את המזנון, את המיטה. את הכל היא בחרה, הכל. חוץ מאת הספה בסלון. את הספה בסלון אני בחרתי. גבר חכם יודע שאת הספה בסלון הוא זה שצריך לבחור, כי הוא זה שישן עליה בסוף. כל פעם שהגבר והאישה רבים, הגבר הוא זה שגומר את הלילה על הספה בסלון. זה העונש שמועצת הנשים הגדולה מצאה לנו. גלות בסלון. בגלל זה תשימו לב, תשימו לב, זוגות, זוגות שיש להם ספה נוחה בסלון רבים יותר. גבר שיש לו ספה מאפנה בסלון חושב פעמיים לפני שהוא מתחיל לריב עם אשתו. אתה מתחיל לדמיין את עצמך כל הלילה בסלון, בחושך, על הספה הזוגית הקטנה עם המעקה מעץ, קפיץ בטוסיק והשערות של הכלב, פתאום אתה נהיה יותר סלחן. למה לריב? לא רע ששכבתי עם קובי. קובי חבר, חבר, מביא חבר. באמת, כל זוג רב מדי פעם, כל אחד בטוח שהאושר נמצא בדלת מימון, האושר נמצא אצלנו. כל זוג רב מדי פעם, לפעמים רבים על דברים קטנים כמו, למה לא קנית חלב? ולפעמים רבים על דברים מאוד גדולים, מאוד משמעותיים, מאוד מהותיים לקשר, כמו, איך לא קנית חלב? שמתם לב שהיה הבדל בסוג השאלה? תשימו לב, גבר כמעט תמיד השתמש במילת השאלה איך. איך זה עלה 800 שקל? איך? זה מגפונים, זה אפילו לא מגפיים. אישה כמעט תמיד אישה, למה? למה זה עלה 800 שקל? למה? אתה יודע כמה מגפונים יכולתי לקנות בזה? אנחנו הגברים מתעצבנים עליכם, אנשים, כי אנחנו לא מבינים אתכם. בגלל זה תשימו לב, אנחנו משתמשים הרבה במילת השאלה איך. איך לא שמת לב? איך הסכמת לדבר כזה? איך לא התייעסתי? איך? איך? תסביר לי איך? נשים שואלות למה? כי יש בכם חמלה. למה אתה לא עושה כלים? למה אתה עושה לי את זה? למה אתה לא אומר לי שאתה אוהב אותי? תני לי לתת לך טיפ קטן לזוגיות מוצלחת. כשאת מתחילה משפט בלמה, הגבר שלך לא שומע כלום. פיתחנו מנגנון, למה אתה טוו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 ו